הנה זכינו לשבת הקדושה, שבת מיוחדת, שבת פרשת קורח, המלמדת אותנו מוסר והשכל. רבותינו אמרו קורח מקח רע לקח לעצמו. מה פירוש? מה לקח? איזה מקח רע? שהיה לוקח רק לעצמו, לא נתן לאחרים, חוטף, לוקח עושר רק לעצמו, לא דאג לזולת. זה היה הקלקול שלו. ועל זה אומר הבן איש חי, עושר שמור לבעליו לרעתו. אם העושר שמור רק לבעליו, אז זה לרעתו. בעשיר יש אותיות שי ורע. יש אותיות שי, זה שי עולמות. יכול לזכות בעושר שלו לשי עולמות. אם הוא לא מתנהג בזה כך, אז השי בורח, נשאר לו רע. אז הוא לקח מקח רע לעצמו. ולכן ראינו דבר פלא פלאות, איך פתחה האדמה את פיה לבלוע את קורח ועדתו. באותו רגע נעשה נס, האדמה קיבלה כוח הדיבור, יש לה פה, הייתה יכולה לדבר כאחד האדם, היה נשמע הדברים שלה קול צלול חד. ככה כותב תוספות יום טוב על אבות פרק ומשנה ו', ככה הוא כותב שם. היא פתחה את פיה והיא דיברה בקול צלול, והייתה מספרת בפרוטרוט כל מה שקורה, מה שעובר על קורח ואנשיו בבטן האדמה, כל העונשים. אומר שפתחה את הפה שלה כמו פה של בעלי חיים, מתנוענע, נפתח, כך היה לאדמה פה, הפה הזה היה מתנוענע. בהתחלה את מי בלעה? את דתן ואבירם, כל אשר להם. ואחר כך העריכה האדמה את הפה ונסעה ובואנה את קורח, בוא הנה אתה וכל עדתך. אוי ואבוי, בלעה אותם האדמה, אוי ואבוי. איזה, יש אומרים שנפערו חורים באדמה, כל אחד פלעה אותו, האדמה הייתה מחכה לו, אתה מקבל עליך או לא, או עוד נהגת את החגורה, וככה סביב צווארו כמין חבל. זה ממש מפחיד הדבר הזה. יש אומרים שהיה הבור קילומטרים באדמה, קילומטרים, וכל מה שנפל למטה וכל הכלים לא נשתפלו, ירדו למטה וכוח ועדתו צועקים כמו חיים, כל יום דנים אותם. משה מלך ונביא, אהרון כהן גדול, התורה ניתנה לנו מן השמיים, והקול שלהם נשמע מכל העולם. זה פלא פלאות מה שעשה הקדוש ברוך הוא, ואין משוא פנים. ועכשיו אנחנו שבוע פרשת פרה אדומה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר לא עלה עליה עול. רבותינו אמרו פרה אדומה ניתנה לישראל אחרי שהקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל על מעשה העגל. כשירד משה באותו יום, יהיה יום הכיפורים, ציווה הקדוש ברוך הוא לעשות משכן, נתן לנו באותו יום מצוות פרה אדומה, להיטהר. הלוא העגל טמא את עם ישראל, עכשיו להיטהר מכל טומאה שדבקה בנו, טומאת מת, טומאת עבודה זרה, לטהר לגמרי, לעקור את כל שורש המיטה. זה נעשה על ידי מצוות פרה אדומה. איזה מצווה גדולה זאת, שהיא שורש הטהרה של עם ישראל. כיוון שהיא שורש הטהרה, צריך לעשות אותה בטהרה המושלמת ביותר, המושלמת הכי שיכול להיות. לכן בזה תמיד האדם מתחיל, זה התחלה של טהרה קדושה, להתחיל אותו הכי טוב. אדם לוקח בית, עושה חנוכת הבית, שיהיה הבית שלו משכן של קדושה, של טהרה, של לימוד תורה, לגדל בו ילדים,
ממילא הכל מתקדש. מתחיל אדם את היום, איזה התעוררות לקדושה, זה שורש הטהרה. לכן אמר לנו הקדוש ברוך הוא, כמה שזה שורש הטהרה, זה כמו שהכהן גדול, היו מפרישים אותו מביתו ללשכת פרדרין 7 ימים קודם יום הכיפורים. אותו דבר הכהן ששורף את הפרה, מפרישים אותו מביתו 7 ימים קודם שרפת הפרה. היה בבית המקדש לשכה שנקראת לשכת האבן, שם כל הכלים שלה עשויים מאבן שלא מקבל טומאה, וכל 7 הימים היו מזין עליו מאפר פרה. מעיקר הדין מספיק לעשות עליו רק בשלישי ושביעי, מעלה יתרה עשו בה. והיה סדר הטהרה, ואיך היו מסדרים את הכל, זה משהו פלאות של העולם, מה שעשה הקדוש ברוך הוא לטהר. ואין דבר, צריך לדעת את זה, שמטהר את האדם יותר מלימוד התורה. לכן כתוב, זאת חוקת התורה, לא זאת חוקת הפרה, חוקת התורה. פלא פלאות, וזה השכינה, זאת היא המכפרת, היא המטהרת. רבותינו אמרו, כמו שאמרנו, כיוון שעשו עם ישראל את העגל, כשהוא טיהר אותם, רש"י כותב, זאת חוקת התורה, לפי שהשטן ואומות העולם מונעים את ישראל, נאמר מה המצווה הזאת, מה טעם יש בה, לכן כתוב זאת חוקת. חוק חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לערער אחריה. אבל בהמשך אומר רש"י, טעם למצוות פרה אדומה, אומר, ויקחו אליך משלהם, מממונם, כשם שהם פרקו את נזמי הזהב, בשביל לעשות את העגל משלהם. עכשיו תבוא האם תקנח צועת בנה, פרה אדומה משלהם, מממונם, משל לבן שבחה שתילב פרציל של מלך. אמרו תבוא האם ותקנח את צועת בנה. גם זה לנו פלא פלאות. כאשר קרב משה אל המחנה וראה את העגל ואת המחולות, האותיות פרחו, כי הם היו נושאים את הלוחות הברית, ואז אוי ואבוי נשתברו הלוחות, וזה גרם צרה גדולה. הרבה צרות נגרמו על ידי זה לעם ישראל. וזה פלא שכל הקורבנות הם באים זכר, אבל זה פרה באה נקבה. אמר רבי היבוא, אז זה אמר, משל לבן שבחה שתרנף פלטרין, תבוא האם תקנח גם אותו דבר, תבוא הפרה והיא תכפר על מעשה העגל. ואנחנו אין לנו את זה. אבל מה יש לנו? השבת הזאת ושלמה פרים שפתנו, שעם ישראל עוסק בדיני טהרה, הלכותיהם, טעמיהם, כאילו נטהרנו בפועל מהטומאה. אותה רוח טהרה שאפפה את עם ישראל, שהיה בית המקדש, כל אחד היה עוסק בטהרתו של לעלות ירושלים, רוח אלהית של טהרה לא בטלה מן העולם. כל שנה בשנה לפני פסח אותה רוח טהרה מטהרת. אז עם ישראל מרגיש השתוקקות לגאולה, לטהר את עצמו, ללימוד תורה, ויכול האדם להתנתק, ועל ידי רוח הטהרה והקדושה שנכנסת בנו אפשר להתנתק מהרע פעם אחת ביחידה. אין, לא, ברגע. אבל אם אדם כן, לא, כן, לא, תפס אותו יצר הרע. אין, שום אופן לא. זה כמו שיקור. אם אדם שיקור, אם הוא מתנדנד, זה לא יעזור לו שום דבר. כמו דיאטה. לאכול. צריך החלטה חד וחד חלק. איך אמר איוב? מי ייתן טהור מטמא לא אחד.
רבותינו אמרו, היציאה מן הטומאה אל הטהרה קשורה בלא אחד תקיף. אין. גמרנו. הוא רוצה להתאהר ולהתקדש. זה לא יעזור שום דבר. ציווה אותנו הקדוש ברוך הוא. למה כתוב זאת חוקת התורה? לא חוקת הפרה? כל המצוות שבתורה, אפילו כמה מצוות, נראית לנו קשות מאוד, חומריים, כמה שאנחנו חומריים שקועים בתאוות. לכן צריך לקיים אותם כמו חוקה. לא מבינים אותם, בגלל שאנחנו שקועים בתאוות העולם הזה. אבל לכן צריך, אין דבר כזה. צריך לא להרהר אחרי שום דבר. זה גזירת תורתא. לדעת. לא היה עם דמה בנתינה. איך הגמרא מספרת, הפסיד ממון רב בשביל כיבוד אב ואם. אבא שלו היה גנרל גדול. היה אדם עשיר מופלג וגנרל גדול. שם הרגל שלו על הקופה. הוא לא רצה להעיר את אבא שלו. אחר כך באו, קרא להם, אמרו, ניתן לך הרבה כסף. אומר לו, מה, הפסדתי שם? תביאו לי פה. לא רוצה. למה באמת נתנו לו פרה אדומה? זה בשביל ללמד זכות על עם ישראל, נהיה קטרוג. אומר, אם הוא מוכן מצווה שכלית, לוותר על כסף. עם ישראל, פרה אדומה, מצווה לא מובנה בכלל. מוכנים לפזר על זה כל הון שבעולם. אז זה הסיר את הקטרוג מעל עם ישראל. יש מצוות שהם מסירים את הקטרוג. זה לעשות אותם בלי שכל. לא היה, הגמרא מספרת, חזקיהו מלך יהודה הגיע לשערי מוות. בא אליו ישעיה בן אמוץ, אמר לו, צו לביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מת אתה בעולם הזה וגם אין לך חלק לעולם. מה קרה לך? אני עבד השם. אני לא זז מפי השם מילימטר. אני נותן כוח ללמוד תורה, הכל אני עבד, אני אוהב את השם. מה זה אני מת בעולם הזה ואין לי חלק לעולם הבא? אמר לה, למה לא עסקת בפריה ורבייה? הוא אומר, מה זה למה לא עסקת? אני לא רוצה. אבל ראיתי, יבואו ילדים שמכעיסים את השם. כואב לי. בדקתי כמה פעמים, והילדים יכעיסו את הקדוש ברוך הוא. מה לא יעשו? איזה פסלים, איזה עבודה זרה. מה? לא יודע, נשמות האלה באים. אמרתי, מה אני צריך להביא אותם לעולם? אני צריך להביא עבדים של הקדוש ברוך הוא, עובדי השם, לומדי תורה, ושנחתו על בורא עולם, להביא רשעים? אמר לו, בעדי כבשי דרחמנא למה לך? מה אתה נכנס לחשבונות של הקדוש ברוך הוא? כיוון שנגעת בזה, דע לך, מת אתה בעולם הזה, לא תחיה לעולם הבא. אומר, לא ידעתי, לא למדתי כך. אני לא רוצה להישאר, אני רוצה שיהיה נחתו על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אין מה לעשות, כבר נגזר, אמר לו, לא. כנה נבואתך וצא. כך מקובלן עם בית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, לא יתייאש מן הרחמים. אני חוזר בתשובה. אני חשבתי שזה טוב, אני לא רוצה שיהיה צער לקדוש ברוך הוא. אני שמעתי, הייתי אצל בבא מאיר, רבי מאיר אבוחצירא, בנו של בבא סאלי, אביו של רבי דוד. הייתי הולך אצלו כל שבוע. יום אחד בדיבורים, אז הוא אומר, אני כל יום מוריד כושר דמעות על הבנים שלי, על צאצאים שלי, שכולם יעבדו את הקדוש ברוך הוא. יהיה לו נחת רוח מהם, שלא יצערו אותו. מה הוא אומר? בהמשך הדברים. הוא אומר, לא בשביל הצער שלי. הצער שלי זה אבן אבנים. אבל אני לא רוצה שיצערו את אבינו שבשמיים. פלטתי מזה, הדברים האלה חדרו בי עמוק. הוא אומר, הוא מוריד כושר דמעות על ילדים, לא שלא יצערו אותו. כל המטרה, שלא יצערו את אבינו שבשמיים. אני חושב שאני מתפלל, שלא יצערו אותי ילדים. ככה זה הייתי ברור. הכנסתי במוח שלי.
שלא יצערו את אבינו שבשמיים. זה אומר חזקיהו המלך. אומר, ראיתי ילדים שיצערו את אבינו שבשמיים. לא רוצה. לא רוצה. אמר לו, לא. חשבונות של הקדוש ברוך הוא, בכל זאת, אמר לו לישעיה, דע את אלוהי אביך ועובדהו, אל תחקור. אתה צריך לעבד, אתה משועבד הקדוש ברוך הוא. לא תעשה בגלל שכל, ידיעה. כמו שהשם ציווה, זה הכל. ככה צריך. ואז לקח את ביתו של ישעיה והביא ילדים ובאנו את מנשה, אבל בסוף ועוד אח. ההוא היה יושב על הכתפיים של אבא שלו, יום אחד הוא שומע אותו, תופס את הראש של אבא שלו, אומר, איזה ראש, זה טוב בשביל להקריב אותו קורבן לבר מינן, לעבודה זרה. אין לך דרך ארץ מהקע שלו, לקח אותו וזרק אותו על הרצפה, והראש שלו התפוצץ על הקרקע. נשאר לו מנשה. מנשה הזה, מה לא עשה? היה קודר אזכרות. כותב במקומם בספר תורה שמו של עבודה זרה. מה לא עשה מנשה? היה מעמיד איזה יצר הרע היה של עבודה זרה. יותר משל זנות. מה זה יצר הרע? היה מעמיד מנשה פסל אחד, כל יום 1,000 איש מחזיקים אותו שיעמוד. בסוף היום קובר אותם. איזה צרות, איזה בעיות. סוף דבר עשה תשובה. במלך בבל עשה אותה בנחושתיים, לקח אותו לבבל, הבעיר לו שם את הפרימוס, דורבו של אש, שם אותו בתוך סיר, התחיל לקרוא שיעזרו לו. עבודה זרה זאת, עבודה זאת, אלוהים אין, אלוהים אחרים, אלוהים זה, לא, אף אחד לא עונה לו. אמר, אני זוכר, תראה איזה ירידה, שסבא אמר שיש אבא בשמיים, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא מחזיק את כל העולם. אם זה אמת, תעזור לי עכשיו. כל המלאכים סגרו את כל השערים. אמרו, ריבונו של עולם, זה אתה רוצה לקבל אותו? בעולם לא יהיה. לא הנה החברה שלו עשה, ככה מכעיס אותך, ככה עושה לך, אין, לא ייכנס. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חתך חתירה מתחת כיסא כבודו וקיבל את תפילתו של מנשה, והמזלת הזה התחיל לעלות, הסיר הזה מתחיל לעלות. זה רואה אמיתי, וזה נוסע מבבל ובא לפה, אני לא יודע כמה קילומטר לשעה, ולעין בא לירושלים. אוי אוי אוי, אומר משה אמת, תורתו אמת, עבודה זרה, כל אני משבר, הכל שקר. ככה עשה, חזר בתשובה. כתוב בזוהר הקדוש, היום מנשה זה ראש ישיבה של בעל תשובה בשמיים. לא נתן בעדי כבשי דרחמן על המלאך, הוא ילמד תשובה לכל באי העולם. זכותו עושים תשובה, הולכים בדרך השם. לא אחד פעם התגרה במנשה, איך היה עובד עבודה זרה. אומר לו, אני אשאל אותך שאלה, אחד מהגמרא, אני אשאל אותך שאלה מאיפה מוצאים את הפת. לא ידע לענות לו, מאיפה שאפוי טוב. אמר לו, את זה אתה לא יודע, אתה אומר עליי. אם אתה היית בזמני, היית מרים את הסמלה שלך ורץ לעבוד עבודה זרה. מה אתה מדבר? תזהר, לא תדבר. לא היה גוי. מה אומרת? התגייר. רבותינו, זה בדיוק גמרא, זה פסיקתא רבתי. וזוהר.
היה בישראל אחד, הייתה לו פרה, חורשת לו, עושה לו עבודה. איזה פרה. הצטרך כסף, מכר אותה. בא גוי, קנה אותה. קנה את הפרה, והיה כל יום כמה עובדת. יום שבת הגיע. הפרה הזאת לא, מה שעושה לה, לא בא, לא קמה. ולא, תשמע, יש בעיה, בוא תקח את הפרה שלך. בא אליה, שבת. אומר לו, תשמעי, פרה, גברת פרה, תדע, כשהייתי אצלי, אני מצווה על שביתת, אסור לעבוד. אני מצווה על שביתת בהמה. אבל עכשיו אתה אצל אבו לבן. זה הגוי הזה, הוא לא מצווה על שביתת הפרה. לא חייב, לא. לכן את צריכה לקום ולעבוד. זה העבודה שלך. כמה? אומרת לו לבעל הבית, ויידה, בוא. וזה אומר, לא רוצה. קח את הפרה. אומר, מה, זה פתאום לחשת לעשת לה כישוף? אומר לה, נסביר. לא תחשוב כך. הוא אומר, אנחנו יהודים, אסור לעבוד בשבת. עם הפרה. גם הבהמה צריכה לנוח. אבל אתה גוי, אתה הולך לעבוד בשבת. אז הסברתי לה לבהמה. אומר, מה? הבהמה הבינה, הכירה את בורא העולם. יש לי שכל, אני בן אדם. לא יודע מה זה. להכיר את בוראי, מיד נתגייר. וזכה ללמוד תורה, קוראים אותו רבי יוחנן בן תורתה. השם, השור. על ידי פרה, הלך ללמוד תורה. תראה. רמה מפנו כותב, שהפרה הזאת הייתה בשתי. באה בגלגול בשתי. שהייתה לוקחת בנות ישראל, נותנת להם לעשות עבודה בשבת. ואותו חסיד היה מכירה שהיא גלגול בשתי, קנה אותה מהגוי הזה, שהוא היה גלגול של אחשוורוש. תראה איך הקדוש ברוך הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. איך הקדוש ברוך הוא עושה. העיקר זה שאדם לומד תורה, להתאהר, להתקדש, נצליח. איך היה אומר רבי רפאל דוד אורירבך, אומר, שמע בצעירותו מזקן מופלג שהיה אצל רבי אלימלך מליזנסק. אומר, נתן דברי מוסר חיזוק על דור עקבתא דמשיחא. אומר, יהיה 3 דברים, 3 דיבורים דיבר. דיבור ראשון, קודם ביאת המשיח יהיה יראה השם במצב לא פשוט. רשעי עולם יעשו חיל. יתגדל ההסתר והקושי, התאוות והאייפון וכל התאוות, חשכות גדולה. דבר שני, אומר להם, זה יורה של מרק מתבשלת, מטבע הדברים הפסולת צף למעלה וכל העיקר האוכל יורד למטה. כלומר, כל הפסולת בסוף לוקחים אותו, כל למעלה מה שיש, מוציאים את זה עם מסננת, זורקים את הכל. מה נשאר? האוכל למטה, העיקר נשאר. בדור האחרון, ייקח הקדוש ברוך הוא חבל גדול, מי למעלה זורק אותו. מי שתופס בו חזק, שהוא מנענע אותו. אלה שיתפסו חזק ויאמינו בקדוש ברוך הוא, יש ניסיונות. אם נמות הטלטולים והקשיים יחזיקו, ינצלו. זה נקרא חבלי משיח. כחבל מנענעים אותו. זה פלא פלאות. היה אחד הגדולי העולם, רב נפתלי מרופשיץ. פעם ראה איזה אחד עושה תעלולים. קופץ מגג למעלה. ולמטה לא קורה לו כלום. חוזר עוד הפעם. כולם משתגעים. אומר לו, תגיד לי את הסוד שלך. איך אתה עושה? אומר, אתם לא רואים, אבל אני, יש לי חבל דק. הזמנתי את זה אצל שמאי. לא רואים את זה. זה דק, דק, וחזק. וזה זכוכית כזה. אתה לא יכול לראות. זה דק, ואני תופס בו ואני יורד. זה לא שאני אחוז באיזה דבר.
רק אתם לא רואים. אם אדם תופס ובאמונה חזק בחבל, לא ייפול. אדם קשור מחובר ללמעלה, לא ניזוק. אם לא, הנפילה זה נפילה. מתרסק. מי שיש לו אש, להבת, שלהבת, אז הוא מתחזק. למשל, יש לך בקבוק ערק, תשים אותו במקפיא הכי גדול שיכול להיות. זה יקפא? לא. אתה יכול לא יתפוצץ אף פעם. זה לא יקפא, למה יש לו אלכוהול, אש. זה לא קופא. אין, לא יקפא. אם אדם יש לו אש, מבעיר בו אש. לכן הרמח"ן, הוא היה מדבר חזק על הדור של הכיתה דמשיחא, והוא אמר להם, תשמעו לי, תעשו לימודים מיוחדים, זוהר לא להפסיק. כמו שאומר הזוהר, יש לי מטריה מיוחדת, שמי שיכנס למטריה הזאת לא ינזק. מי שגורס זוהר לא ינזק. הוא תיקן שיקראו זוהר למשל כל היום. קבוצה שתגרוס זוהר אחד אחרי השני בלי להפסיק. יש לו כל היום 24 שעות, ויש לו גם כומר מספיק אפילו כל היום. או כל הלילה. דיבר על זה דברים חזקים מאוד. אם התורה לא מפסיקה, אין שום בעיה. צריך לא להפסיק. אין, כתוב זאת התורה אדם כימות באוהל. אפילו הוא רואה מה לא יהיה. לא מפסיק מהתורה, לא יקרה לו שום דבר. ככה זה הולך. איך אמרו רבותינו, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. יש צדיקים אפילו, איך, כל ימיהם, 60 שנה רצופות, לא הפסיקו מהתורה. תראה חם עובדיה, הפסיק פעם מהלימוד, פעם לא מפסיק. לא רוצה לא מלון, לא בלון. אין, חזר, היה, לוקחים אותו בכוח, היה חוזר, הוא לא יכול. פה אני ראיתי רב שרבי לא הפסיק רגע אחת מהלימוד. לא רצה לנסוע לאף מקום, הוא אומר, זה לא מעניין שום דבר, העיקר זה לימוד תורה. לא לעזוב, זאת התורה אדם כימות באוהל. הנמנע אדם עצמו מדברי תורה אפילו בשעת מידה. עד כדי כך. הגר"א לא היה מפסיק רגע אחת מלימוד. לא יכל. אמר, אני יודע כל מה מעלת התורה, כל רגע של לימוד תורה, רגע אחת לא מפסיק. רגע. לפעמים לא היה אוכל כמה ימים. יום אחד לא אכל, יום ראשון, שני, שלישי לא אכל. בא מגיד מדימנה ביום רביעי, הרבנית אומרת לו, תשמע, הרב לא אוכל. הוא לומד בלי להפסיק, אי אפשר לעצור אותו. דחילק בו. נכנס הרב היה אוהב אותו. אומר לו, מגיד מדימנה, תגיד איזה משל. אומר לו, תראה, אני רעב מאוד, כבוד הרב. לא יכול. אם כבודו יישב איתי, יאכל איתי, נאכל איזה משהו, אומר, טוב, נאכל. אבל תגידי את הארץ. כן. ואז עכשיו איתו לך, אם לא, איפה יאכל? אני ראיתי פעם, עובדיה לא אכל כל היום. הייתי באיזה אולם, לא רחוק מהבית שלנו. שכחתי איך זה נקרא. אז הוא אומר, היה שם העוזר שלו. אמר לי, תשמע, הרב לא אכל כל היום, בוא לבית של הרב. אני בא שם, הרב ישר אומר לי, לא מגיע לי לאכול. לא למדתי את המכסה שאני צריך. לא למדתי מספיק. הייתי רואה אותו במוצאי שבתות שהייתי שם. אחרי השיעור היינו עולים לבית של הרב. היה רץ. אומר, כבוד הרב, מה קרה? אומר לי, לא קרה, אני רוצה עוד רגע להספיק ללמוד. חבל על כל רגע. ספונו של עולם, אני לא יודע. הייתי, אולי עשה יוצא בשבילי, שאני אמנע מה זה ללמוד תורה. לא מפסיק רגע, לא מפסיקים, לא, אש.
אש. לא מעניין אותו מי בא, מי הלך, מה הוא אמר. רוח שלו בתורה בכלל. יום ולילה לא ישבות, יום ולילה לא ישבות. היה מעריל דיסקין. יום אחד עלה על הסולם, ושכח שהוא בסולם. אז הוא נפל. אז הוא אומר לעצמו, שמעו אותו, שהוא אומר, צריך לשים לב, להיזהר שלא ננזק מהנפילה. גם ברגע שאדם לומד, ישים לב שלא יהיה בעיות אחר כך. חכם עובדיה לא, פעם בא לבקר אותו, רבי יוסף אלישיב, בא לראות אותו. הוא לו, מה קרה? הוא אומר, מה? הרב היה על הסולם, והיה מאוד מעניין אותו מה כתוב באיזה ספר, עלה על הסולם לראות. העמיק, שכח שהוא בכלל על הסולם. חשב שהוא על הרצפה. הוא בא ללכת רגיל, נפל. שבר לו היד. עכשיו זה בעיה גדולה, שהיד לא עובדת, הוא צריך לכתוב. הוא לא יכול. כשהוא לא הרגיש טוב שבת אחד, בקרו אותו לבית חולים, אני במוצאי שבת ישר נסעתי לבית חולים. מה אומר לי הרב? אני ברוך השם יכול ללמוד, הכל מיושב, הכל בסדר. אבל מה, היד לא עובדת מספיק. היה לו איזה אירוע מוחי קטן. הוא אומר, היד לא עובדת, אני צריך להתפלל שהיד שלי תעבוד, שאני יכול לכתוב. זה הכל. יש לי עוד הרבה עבודה. וככה היה, זה חזר לו. איזה פלאות, זה הכל. מי שלומד בחירוף נפש. אין כמו חירוף נפש. היה באיזה עני אחד, בחור יתום, יתום משני הורים. גדל שם ברוסיה, הייתה איזו משפחה עשירה, בעלת הון. הייתה מערכת אותם בבית שלה, לתת לו משהו צריך לאכול, בגדים. יום אחד, הבן של המארח שלו, היה אמור להתחתן. ממילא מוצאים כל הבגדים הישנים, והוא כבר היה צריך לעזוב את הבית הזה. לא שייך שהוא ימשיך שם וללכת. אז הוא אמר לבעלת הבית, תשמעי, אם אני יכול לקבל את הבגדים הישנים של החתן, בין כה זורקים אותם. תנו לי אותם. אני אעזור לי לקור הגדול שיש, שאוכל ללמוד תורה. טוב. באמת, החתן, יום אחד, בא לבקר את היתום, אמר לו, תשמע, הנה, אתה רואה, זה המזוודה, כל הבגדים שלי הישנים, אני בין כה, הכל אצלי עכשיו יהיה חדש. כבר יש לי את הבגדים, הכל מסודר, קח לך. שיהיה לך, אבל מה, יש לי איזה בקשה. אומר, אתה בחור מחונן מאוד, פיקח. אני פותח עסק, ואני רוצה שאתה תהיה מנהל עבודה 2 ביום. עכשיו תלמד. אומר לו, בתקיפות לא יהיה ולא יקום. אני רק רוצה ללמוד תורה, לא מעניין אותי שום דבר אחר. אומר לו, ככה? אתה רוצה רק לחיות על חשבון אחרים? לא תקבל את נזרוק את זה, לא תקבל את זה. לא עלה. הוא אומר, מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא? בשאר למקום אחר. מה שיש, יש. לא ענה לו. סוף דבר, נהיה אחד מראשי הישיבות הגדולות. משהו לא רגיל. רבי יצחק אלחנן ספקטור. עשו לו דינר, יום של דינר. באו כל עשירי העולם. בא גם זה, רואה, כולם מראים, עכשיו ייכנס הרב הגדול. אולי בתוך העניינים, מי רואה, זה היתום שגדל אצלהם. שהוא לקח לו את הבגדים. אמר לו, כבוד הרב, אני באמצע הדברים נפגשו אליו. אמר לו, עכשיו, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. עכשיו, מה זה יעזור? צריך שיהיה לך שכל. לא ידעת מה זה תורה. עכשיו אני לא צריך ממך כלום, ברוך השם. אני רוצה
ממי שיש לו חשק לתורה, שהדברים שלו יועילו. פלא פלאות. מה האדם מפסיד? שהקדוש ברוך הוא יעזור שאף פעם לא נפסיד. תמיד נהיה בתוך התורה ותמיד נתמוך בלומדי תורה. ושהשם יזביא לנו את האנשים הנכונים. אתם יודעים שהיה אחד מגדולי העולם, קודם כל סיפר לנו ראש הישיבה שהם היו, כשהיה הפצצות במלחמת השחרור, הם היו בעיר העתיקה בישיבת פועלת יוסף. בזרעתיה היה הפגזות. מה זה הפגזות? בזרעתיה אומר לחכם לרבי זצ"ל, תראה, חכם עובדיה וחכם בציון לומדים למטה למטה, בקומה למטה יש הפצצות, אי אפשר לדעת מה קורה איתם. כבר כמה שעות לא ראינו אותם, לא שמענו עליהם. תלך למטה, תסתכל, רואה למטה איפה הם עסוקים ברינדו, לא הייתה איזה כוח, איזה פלפלות. אומר לרב, הכל מפוצץ מסביבם, כל החלונות, הכל הלך. בכלל הם לא שמים לזה לב, הראש שלהם בלימוד. אין, זה לא מעניין מה שקורה מסביב. היו מנצלים את הרגעים שלהם. היה הרב בן גיס, ראש הישיבה, היה מספר, רב ראובן זליג בן גיס, היה מתמיד שאין כמותו. הוא עבר כל הש"ס 101 פעם. יום אחד בא לעשות להם סיום הש"ס. אמר לו, אתה כל רגע משיים ש"ס. מה זה סיום הש"ס? אומר לו, זה סיום הש"ס של רגעים שהיה לי ביני לביני 5 דקות פה, 2 דקות פה. זה ש"ס כזה, זה ש"ס, אין כמו זה. אז נעשה לזה, נביא קצת חורשי סבזית, נעשה לזה איזה סעודה מיוחד, לא סתם. אדם מתבונן כמה הם היו, משהו לא רגיל. יחפץ חיים תמיד היה אומר, אדם צריך 3 דברים, שאין לו רק עוד יום אחד לחיות, אז הוא ילמד אותו יום חזק, שאין לו רק את הדף הזה של הגמרא, גם שהוא יהודי יחידי בעולם שמעמיד את העולם. ככה אדם ילמד כל יום, רק היום. היה פה בירושלים איזה קמע אחד שהיה מסתובב, כל מי אישה שמקשה לילדת או כל מי שבאיזה צרה לובש את זה, על המקום נהיה לו טוב. זה היה קמע של התז. יום אחד אמר, מעניין מה כתוב בקמע הזה. פתח אותו. מה כתוב? אני דוד בן שמואל הלוי, עמלתי על תוספות בחולין דף צדיק ו', בזכות זה יעזור השם שכל העקרות יפשעו וכל החולים יתרפאו. הוא לא אומר בזכות חיבורי של התז, בזכות, לא. עמלתי היגיעה. זה מרפא כל החולים. פלא פלאות. יש דבר כזה? לא אמרו רבותינו לפון צערה עגלה? כמה אדם לא יתייש. היה מהרמשיק, היה אומר שיש רבות מחשבות בלב איש ועצת השם יתחום. אדם יגיד, אני לא יכול ללמוד תורה. מה יגידו לו? הלל מחייב את העניים. הלל היה עני מרוד. מה היה מרוויח? נותן חצי לשומר בית המדרש. יום אחד לא היה, לא עלה לגג. ירד עליו שגל ברוב שלג. שבת הגדיקו לו אש להציל אותו. אתה יותר עני מהלל הזקן? אין לו מה לענות. יבוא אחד, יגיד, מה יש לך? למה אתה לא לומד תורה? אומר, אני עשיר. שאין כמוני. אתה יותר עשיר מרבי אלעזר בן חסון,
שלא הכירו אותו הפועלים שלו בכלל. רצו לזרוק אותו בתוך להרוג אותו. אתה מדבר? יבוא אחד יגיד, יגידו למה למדת התורה? אני הייתי יפה תואר. כאילו הייתי יותר יפה מיוסף הצדיק. אומר אבל אני מהרמשיק מחייב את אלה שלא מבינים שהראש שלהם פלדה, קיר. אומר לה, אני לא הייתי מבין כלום. הייתי בוכה לקדוש ברוך הוא שיפתח ליבי והייתי לומד ועוד פעם לומד ועוד פעם לומד עד שזכיתי נפתח לי כל שערי חוכמה ואני לומד ואני שמח. הרמב"ם, תראו, הוא כותב שהוא כשהיה אבא שלו סבל ממנו כשהיה קטן. למה? שמו אותו אצל המורה ללמד, המורה שם אותו בשורה האחרונה, הבן אדם לא לומד. יום אחד הוא הלך, בכה, פתח את ההיכל, אבא שלו גירש אותו מהבית, ואם אתה לא לומד, אמר, פתח את ההיכל, היה בוכה. אומר, באותו רגע שבכית אליו שבחור, הרגשתי שנפתח לי שערים טובים. ברחתי מהעיר, הלכתי ללמוד אצל הרבי, למדתי שם והתעליתי ולהתעליתי. עד שבאתי לעיר לדרוש, אבא שלי שמע אותי, לא האמין לראות כדבר הזה. ולכן אדם לא יתייאש. אדם לפעמים הוא אומר, איך? מה נעשה? לא. לדעת שיש כוח מיוחד, בכוח שאין כמותו בשמיים, שאדם יכול. יש הרבה דברים. יש לפעמים אדם אומר, איך היה רגיל, הרבה מאיר שפירא מלובלין, היה רגיל לומר, עם ישראל נפשלו למים. בטבעה של מים יכולים להתפשט, לשטוף שטחים עצומים. אבל אם הם קפואים לא יכולים לעבוד. אם זה רץ, יכולים. אומר, אדם קפוא, לא יכול לעבוד, לא יכול. צריך לרוץ. לא להתעסק בעברי העולם, זה הזמן עכשיו. עוד דבר אגיד לכם. כתוב בפרשה, שתמיד אני אוהב לומר את זה, שזה כתוב בספר להתעדן באהבתך. כתוב בפרשה, וישמע הכנעני מלך ערד, יושב הנגב, כי בא ישראל דרך העתרים, וילחם בישראל ויש ממנו שבי. אז זו הקדוש אומר, הכנעני מלך ערד, ראשי תיבות, דע עמלק רשעה. הוא עורב לבן אדם, יצר הרע, איך אמרו רבותינו, עמלק, זה רצועת מרדות לישראל. כי בא ישראל דרך האתרים. איזה אתרים? אתרי האינטרנט. זה רמז גדול. לפעמים אדם אומר, מה תעשה אתרים? ותסתכל באייפון, שם יצידנו. זה מטרי הסרטן. זה מוריד שאול. אוי ואבוי. ויש במנו שבי. לוקח, אוי ואבוי. ערד, אמא כולל, זה גם תהיה הרע. יושב בנגב. איפה התורה שם בנגב? רוצה להחכים ידרים. איפה שהיו המרגלים, דרך האתרים. אוי ואבוי. עמלק, מה הוא עשה? הוא פחד מאוד. הוא רצה לבוא לעם ישראל. שינה את לשונו, לדבר בלשון כנען. לא עמלקי, אלא כנען. עבד על זה, עשה לכל החיילים, לכל הקהל,
לקח אותם לאולפנים, ללמוד, לדבר, להחליף את השפה. לשון כנען. כדי שיהיו ישראל, מתפללים לקדוש ברוך הוא שייתן את הכנעניים בידם. אבל ראו ישראל, שזה דבר משונה. מדברים בלשון כנען, אבל הלבוש שלהם של עמלק. מה אמר? אם נתון תיתן את העם הזה בידי, פחדו. אמרו, אם נגיד את העמלקי, אולי זה לא עמלק. אם נגיד את הכנעני, אולי זה לא כנען. לא יודעים מה זה, זה דבר משונה. מדבר בלשון כנען, אבל המלבוש שלו, של עמלק. הוא שינה את לשונו בשביל להטות את עם ישראל. לכן עם ישראל אמרו, אם נתון תיתן את הכנעני, את העם הזה בידי. לא אמר איזה. תראו דבר פלא, הוא לא הסכים לשנות את הלבוש שלו. אמרו לו, אבל תשמע, דרך הלבוש יכירו בך. הוא אומר, לא, את הלבוש אני לא משנה. שיהיה לבוש של עמלק, לא מוכן לשנות את זה. תראו מה זה? אתה מבין? איזה מחשבות יש להם. לא שינו את לבושם. עם ישראל לא שינו את לשונם, לא שינו את לבושם. הוא ידע איך לחדור ולהיכנס לתוך עם ישראל. אבל פה זה לא הלך לו. אבל דרך מה הוא בא עכשיו? עכשיו יש לו במצע חדש. דרך אתרי האינטרנט. דרך האתרים. אוי ואבוי. זה הצרות הכי גדולות בעולם. דרך האתרים האלה. זה מאבד מאיתנו כל חלקה טובה. מאבד את הרצף של הלימוד. איפה שאתה הולך, אתה רואה, אנשים יש להם מכשירים, כמה שעות מאבדים על זה. שעות. ופה, רוצים לשמוע את זה, זה מושך, זה מושך. רוצים לראות את זה, לעסוק בזה, שם יצילנו. אתם צריכים להיות גיבור. יתראה את המכשירים האלה ממנו. למה זה הורס בתים, זה הורס את הכל. כל חלקה טובה, זה לוקח. אנשים טובים. גם את החיילים. כל מקום טוב. זה נכנס לבתים, זה חלחלה מחלחל. והורס. ומראה לבן אדם דברים לא טובים. ואז האדם יורד מלימוד התורה, והולך, וילכו אחרי התוהו, וההבל, ויהיה בנו. אנחנו צריכים להתגבר על הדברים הללו. לא לתת לשטן, ליצר הרע הזה, להיכנס בנו, לדעת לדחות אותו. איך עושים את זה? בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבנים. הדבר שמוחק את היצר הרע זה רק התורה. אין כמו לימוד התורה. זה צריך להיות לנו עכשיו, שאנחנו מגיעים, עכשיו אנחנו בחודש תמוז. כבר היום בלילה זה ד' בתמוז. כבר 4 ימים בתמוז. אוי ואבוי, מה שנעשה לנו בחודש תמוז. חודשים קשים לעם ישראל. תמוז ואב. חרבו לנו 2 בתי מקדש. אדם חייב לקום כל יום. מוקדם. ולעשות ברכות השחר בחשק, בהתלהבות, איך פוקע עברים, מתיר אסורים, לברך ברכות התורה בהתלהבות. והנה אנחנו בצאצאינו, בצאצאינו, כולנו יודעי שמך, ואחר כך לקום, לעשות וידוי, ולעשות לבכות על חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. בכל ליבנו, בכל נפשנו. ברגע שכשבחו מקים את השכינה מעפרה, באה הגאולה, אין שום צרות בעם ישראל. ברגע אחד. אם אנחנו, כשבחו רוצה לראות, אנחנו משתתפים בצער השכינה, אכפת לנו על הצער. אדם עושה את זה, והוא קם. ואחר כך הוא לומד קצת תורה. איזה מעלה יש לו. אף אחד לא יכול לעמוד כנגדו.
מקים שכינתה מעפרה, גורם לגלות שתיפסק בעם ישראל, גורם הרבה דברים הכי טובים בעולם, הכי טובים. לכן זה עכשיו הזמן, אם לא בחודש תמוז ואב, אדם יפקע על גלות שכינה, על הגלות. עכשיו זה הזמן. וככה אדם גם ילמד תורה, משתדל איך הוא הולך בדרך השם, איך הוא משתדל להתאר ולהתקדש ולהתעלות, להתאר באפר הפרה. התורה, זאת התורה לעונה, למנהג, הנף פעם מפרה. אז היה צריך לעזות עלינו, לא צריך כלום. אם אדם לומד תורה, כל הטהרה אצלו, כל הקדושה, כל האור, שנזכה אהבת תורה כזאת, שלא תמוש מפינו, פי זרענו וזרע זרענו עד עולם. ואיך כל הקהל, כדען מברך אתכם, בבריאות איתנה, נאורה מעניין, שנזכה לעמוד בתורה בחשק, באהבה, גם אותם שמאזינים לשיעור, דרך הנביין, דרך רדיו מורשת, רדיו קול ברמה, ורדיו דרום, וערוץ 2000, וכל הערוצים שהם. כדאי מברך אתכם, נזכה לקבל עלינו עול תורה, ואז מעבירים לנו ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. שום צער לא יהיה בעם ישראל, שום צרה, שום... השם ירים מזלם של עם ישראל. ובעזרת השם כל אויבינו יפלו תחתנו. ואנחנו על במותינו נדרוך. וישועה גדולה בכל בתי ישראל. וכן יהיה רצון ולומר אמן.